שניות של משחק. רובינסון נכנס לימה, ג'קסון 15 בחוץ, וזהו לופז איטוריאגה, תפריש. גם פעל וגם עבירה. העבירה של ברקוביץ'. מנסה מול בריין רובינסון. עכשיו מגיע לביטור. בחוץ, ג'ונסון על הכדור. קשה אבל נכנס. סל השדה הראשון של לי ג'ונסון. הוא נקווה שזה יפתח טיפה. מפסידים קצת ריכוז. פרי עכשיו. יופי של סל. אוסי פרי. איזו כניסה יפה. סל ראשון לפרי. 19-12. לא נורא. 12 דקות וחצי נותרו. 10 דקות 50 נותרו. זהו ג'קסון. ג'ונסון שומר את ג'קסון מרחוק. וזה עולה לו בשתי נקודות חובה, 21-16. בכל שנה אומרים השנה האחרונה של קורבלן בריאל מדריד. פרי זורק וקולה. סל טוב של פרי, שתי נקודות נוספות שלו, 4 בסך הכל, 24-22. היתרון הקטן ביותר של מדריד. מול ג'קסון, מכניס טוב מאוד את ג'ונסון, להטעה, בפנים, הניח אותו מלאה, יפה. 7 נקודות של ג'ונסון, מתחיל לעלות בסולם, יש 11 למגי. החבר'ה לא מאופסים. ג'קסון זורק. 35, 34 דקות ו-5 שניות לסיומה של המחצית הזו. אתמול אתם בוודאי יודעים, בולוניה קפתה על סיבונה בזאגרב, משחק קשה, אבל בסופו של דבר מתנצרים לאיש הפנוי, וזהו בריין ג'קסון, עם יד כמו שיש לו הערב. אינך צריך להתפלא שהכדור בפנים. ברקוביץ' מנסה לעבור את רומאי, עבר אותו, ג'ונסון מתחת לסל, נועץ אותו בפנים. 11 נקודות של ג'ונסון. הכדור של קורבלן קיבל אותו. סילבר שולח את מיקי ברקוביץ' לצעד וחצי, כמו שהוא אוהב. ואולי הפתיחה הזו מסמלת מה יהיה כאן. 51-42, מדריד. קורבלן, איטוריאגה, רומאי, מרטין וג'קסון. רובינסון על הספסל. איטוריאגה לזריקה. מדייק, איזה שחקן, לופז איטוריאגה. הגדול לג'ונסון, מול מרטין. ג'ונסון ממשיך להחטיא, עכשיו סילבר על הכדור. קק על הכדור החוזר. וג'ונסון נכנס פנימה, והכדור בפנים. 10 נקודות יתרון לריאל מדריד. 17... יגדל. כן, אבל מה זה עוזר כאשר שחקני החוץ? שחקני החוץ שלנו. הנה רואסי עושה עבירה על רובינסון. 92-48. והקהל הספרדי מרגיש שכאן ניחתת על מכבי תל אביב מכה קשה מאוד. החטאה אומנם של איטוריאגה, רובינסון עם הכדור, ואולי נגיעה קטנטונת של הרואסי מאחור, כאשר רובינסון כבר נמצא אי שם כמעט ליד התקרה. הכדור של הרואסי. פרי עם הכדור בבב יפה. מצמק קצת, 13 נקודות יתרון עכשיו לקבוצה הספרדית. פרננדו מרטין משחק מתחילת המשחק עם שתי עבירות ונזהר מאז. לי ג'ונסון לא הצליח להיזהר וצבר ארבע. 10 דקות ו-3 שניות נותרו למשחק. בריין ג'קסון, 22. 15 נקודות יתרון לריאל מדריד. אנחנו בתחום 22. ניצחון כאן נראה עכשיו לא רק בלתי אפשרי, הוא נראה חלום. ולי ג'ונסון מדייק עכשיו מה שהיה צריך לעשות לאורך כל המשחק. מהטווח הקצר הזה, קלי 19, 85-66, 6 דקות ו-20 לסיום. רובינסון מול ג'ונסון.
והערב זהו ערב של רובינסון, של ג'קסון ושל ה... ג'ונסון נלחם עכשיו, כאשר מאוחר פרי נלחם גם כן, והסל הזה הוא סל של רומא, ואנחנו ניתן אותו למי? לפרי. ניתן אותו לפרי. 91-70 התוצאה. שלוש דקות 56 לסיום. ריאל מדריד תצא להתקפה עם חואן קורבלן בן 30. אם לעשות על מנת שהם יגיעו לכושר טוב, כי כושר בינוני לא יספיק נגד ציבונה זאגרב. 28 נקודות של בריאן ג'קסון, 32 של איטוריאגה, 21 של מרטין, ועכשיו 19 של לי ג'ונסון. זוהי תמונת המשחק, גבירותיי ורבותיי. עוד 45 שניות לסיום. מכבי תל אביב מסיים בסל נוסף. שלוש שניות נותרו, ברקוביץ' דורק וחותם את התוצאה. ריאל מדריד 100, מכבי תל אביב 76. הקהל בפבליון קם על הרגליים כדי להודות לאיטוריאגה, לקורבלן, למרטין. הם עשו עבודה גדולה הערב. אנחנו רוצים לומר תודה גם למכבי תל אביב, לפחות על רצון, על ניסיון, אבל מכבי תל אביב נכשלה הערב. גבירותיי ורבותיי, בשבוע הבא ישחקו ריאל מדריד ומכבי תל אביב עוד מחזור. אנחנו נחזיר את השידור לירושלים.